לך לגנוב לי את התוכנה? אני לא מבין, למה אני? כי אתה יודע בדיוק איפה התוכנה נמצאת. אישי, בחיים לא הייתי לך לגעת בתוכנה, אין סיכוי. וואי, בונה אליי, אני לא מצליח להבין משהו פה מוזר. מה עם אבא שלך? היא אמרה לי שעשתה עליו כתבה. אולי זה לא צוף מקרה. אולי? אני לג'קי שהוא יודע מה לעשות כדי שזה ידבר. מה את עושה? כן. תקשיב לי טוב, מישהו ירה בקפה. גנב מני את הטביעת האצבע שלי כדי להיכנס למחשב שלי. ניסיתי להעתיק את התוכנה. רוצים את התוכנה של מלכה. אז תיתן להם את התוכנה של מלכה. הנכד שלך אצלם, טליה אצלם, תן להם, בלי משחקים, אבא, למה אני מתחיל לגנב פה? תקשיב, זה מסובך, אני צריך לנסוע בשביל זה לניו יורק, הבנת? איפה התוכנה? אין תוכנה. זה אישה. יכולה לקבל את התוכנה, אבל יש לי כמה תנאים. אתה לא במצב לתת תנאים, ג'קי. אנחנו מחזיקים את טליה והנכד שלך. אין לך ברירה. שלום, ילד. סליחה שאני מפריעה לאיחוד המשפחתי. מרגש. אני אתן לך את התוכנה, כמו שהבטחתי. אבל תעזבי את הבן שלי. תשחררי את טליה ושם. תקחי. חנקי. תמרח, יש. תמרח. איפה היא? איפה היא? אני סופר עד 30 לא כדור. שחת, שתיים. איזה מהר אתה סופר? מי קרה לשם? ג'קי, מה? תגיד לי, מצאו אצלו משהו? איזה דיסקונקי, משהו? I hear they're flying them over to Israel for the funeral. Yeah. You gotta go, Yassi. Yeah, everybody keeps telling me that. הלו? יוסי אלחריזי. כן, מי זה? אני מבין שאתה כבר בארץ, אה? לא! לאה, אני לא באתי לפגוע בה. אל תתקרב אליי, אני אירה בך. אני שמח שאני פה, גם זה אומר שאני אמות. אני יודע כמה זה קשה לגדל ילד שהוא לא שלך. אני הייתי צריך לזכור את זה כשאני עמדתי מול רובין עם האקדח, הייתי צריך לרחם עליו כמו שאת ריחמת עליי, אני יודע את זה עכשיו. אלי, האיש הזה רצח את אבא שלך. אני צודקת, הרגתי את אבא שלך.